מי שרוצה שלא יהיו לו ייסורים, מי שרוצה שלא יהיו לו קשיים, שיביא את הקשיים לעצמו. שיביא את הקשיים לעצמו, תבחר אתה את הקשיים שלך. אתה יודע מה זה קשיים לעצמך? תבחר לעצמך את הקשיים בדברים הטובים, תעשה מצוות, תעשה מעשים טובים. באת עכשיו בגשם לשיעור, עכשיו עשית מעשה שיחפר לך, בכלל לא צריך איסורים. לא צריך בעיה עם ילדים, לא צריך בעיה בכסף, לא צריך בעיה בבריאות. הוא כבר עובד קשה כמו חמור. הוא פייטר. אבל בן אדם שיושב ככה כל היום מסתלבט על החיים, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה רוצה להיות פייטר? אני אבדוק אותך פייטר. אני חבר נאמן לבורא עולם. אני חבר נאמן, גם כשקשה לי, אני הולך איתו באש ובמים. וכשהקדוש ברוך הוא שומע אותך, אומר את המילים האלה, כשלא כל כך הולך לך בחיים, כשלא כל כך מסתדר לך מה שתמיד רצית, ואתה חבר נאמן לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, אומר הקדוש ברוך הוא, זה תרימו אותו. זה שלי, זה בן מיוחד שלי. אחים יקרים ואהובים, הקדוש ברוך הוא, האהבה שלו היא בלתי נגמרת. היא בלתי נגמרת. אבל מה? אנחנו חייבים להראות לקדוש ברוך הוא שהאהבה שלנו היא אמיתית אליו. כלומר שגם כשקשה לי, גם כשלא הולך לי, וזה הניסיון שלכם אחים יקרים שלי, שתדעו, שכשהקדוש ברוך הוא מביא לך ניסיון, הוא רוצה להרים אותך למעלה. אם אתה תעמוד בניסיון הזה, אם תעמוד במשבר הזה, ולא תיפגע ולא תישבר, שים חגורה, ברור עולם הולך להעיף אותך למעלה.